ה-Design Pattern Interpreter מהווה פתרון לבעיה התכנותית הבאה. כיצד למדל תרגום של אקספרשן בשפה אחרת לשפה שלנו? כאשר מיישמים את ה-Design Pattern הזה, את כללי התחביר של השפה האחרת נייצג באמצעות אובייקט, נקרא לו למשל אובייקט ממחלקה בשם קונטקסט. את האקספרשן נייצג באמצעות אובייקט אשר ייווצר מאחת המחלקות אשר יורשות ממחלקה שתוגדר כמחלקה אבסטרקטית בשם Abstract Expression. המחלקות שיורשות מאבסטרקט אקספרשן למעשה מתארות אקספרשנס מסוגים שונים. Atomic Expression, משמע אקספרשן מאוד פשוט ובסיסי שלא ניתן לפרק אותו לאקספרשנס יותר קטנים, ומחלקות שמתארות Complex Expressions, אקספרשנס אשר מורכבים מאקספרשנס אחרים, קומפלקס או אטומיק. בדוגמת הקוד שלפנינו, אנו מתרגמים מספר בבסיס כלשהו בין 2 ל-10 לבסיס 10. את כללי התחביר של השפה האחרת אנו מתארים באמצעות אובייקט מסוג נומריק בייס קונטקסט. אובייקט מסוג נומריק בייס קונטקסט למעשה מייצג בסיס ספירה כלשהו. כאשר מפעילים את אינטרפרט על אובייקט שמתאר אקספרשן לפי הפאטרן אינטרפרטר, יש לשלוח לאינטרפרט את הרפרנס לאותו אובייקט שמייצג את כללי התחביר של אותה שפה שבה האקספרשן כתוב. וכך זה גם נעשה במקרה שלנו, בדוגמת הקוד הזו. אם נבחן את ההגדרה של interpret בקלאס abstract expression, נראה שיש לשלוח בעת הפעלתה של המתודה הזו, יש לשלוח אליה כארגומנט רפרנס לאובייקט מסוג numeric base context אשר מייצג את בסיס הספירה שבה אותו expression כתוב. אפשר גם לראות שבמחלקות שמתארות expressions מורכבים יותר, יש למעשה הפעלה של המתודה interpret על כל אחד מהמרכיבים של אותו expression מורכב שאותה מחלקה מתארת. כך למשל במחלקה complex expression שיורשת מ-abstract expression, וכך גם ב-simple calculation expression, מחלקה אחרת שיורשת מ-abstract expression. בדוגמת הקוד הזו אנו מתרגמים expression שהוא למעשה expression שיש בו את האופרטור פלוס ועוד שני מספרים בבסיס 8 בדוגמה שלנו, ואת האקספרשן המורכב הזה שמתואר על ידי אובייקט מסוג simple calculation expression אנחנו מתרגמים לבסיס 10. למעשה מה שיש כאן הוא אובייקט מסוג simple calculation expression שאפשר לרדת לפרטי פרטים ולראות אותו בעצם כפעולת חיבור של 132 פלוס 54 כששני המספרים האלה בבסיס 8. התוצאה מודפסת למסך בבסיס 10 כמובן.